התחלה לתרבות אחרת, בזמן שלא היינו פה, ועוד בפסטיבל ראשון בסדר גודל כזה, של כל כולו דרג, ומופע פתיחה שהוא כל כולו בשיתוף פעולה עם ועד המלחמה באיידס, שאנחנו מגישים. היי, כאן גילי בסון, איך אני מתרגשת, אנחנו בפסטיבל הדרג הראשון בארץ, מופע פתיחה, נאמבר ראשון, הפתיחה של הפסטיבל, מי מופיע? אני! איך אני מתרגשת, תראו את הבגד. פסטיבל הדרג הראשון של ישראל 2025, קבלו את המלכות שלנו הערב ואני רוצה שתעשו המון רעש ליפה בנשים גילי בסון! איפה מחיאות הכפיים לגילי בסון? וואו, פרפר יפה שתמותק, מה שלומך? אני מתרגשת ממש. רגע, שהיה המיקרופון, עושה לי קול של פופסינל. ערב טוב, בפסטיבל הדרג, איזה מתרגשת. רגע, גילי, אני חייבת לשאול אותך שאלה. אני רוצה שתספרי לי למה בחרת את השיר הזה, ותספרי לי קצת על המפגש עם האדם הכי שעבדת איתו. וואו, מאיפה להתחיל? טוב, זה בן אדם שישבתי איתו בשיחה והופתעתי כל כך מהאופטימיות שהייתה בו. היה איזה משפט שדבקתי כשהוא אמר, כשסיפר את הסיפור שלו, שבאמת היה כל כך לא מובן מאליו, הדרך שבה הוא אמר את זה, הדרך שבה הוא התמודד עם הדברים, והדרך שבה הוא הרים את עצמו, וכששאלתי אותו אם הוא לא כועס, הוא כל הזמן אמר לי, אין נבל בסיפור שלי. בהתחלה חושב שהוא אמר אבל הוא התכוון נבל, אין נבל בסיפור שלי, זאת אומרת, אין אשמים, וילן, כן, כמוך. כאילו, הוא התכוון שכאילו הוא לא מאשים אחרים, אלא הכל תלוי בו וטמון בו, וזה כל כך התחבר לי, וזה כל כך התחבר לי לשיר הזה שיש בזה הוריקן, אבל אחר כך גם יש טוב ופרפרים, ונתרקתי על פרפרים קצת. אפשר מחיאות כפיים לגילי בסון! תודה רבה.